שבת וזה הסבא והסבתא. כל יום, take me out of the picture. אוקיי. שבת, מתקלח, מסתרק, מתלבש מהר, את השולחן מסדר, מהר מהר, מי אוהב את השבת? אני, אתה ואת, אז תגידו לי למה לא כל יום שבת? מי אוהב את השבת? מי אוהב את השבת? וסבתא. מי אוהב את השבת? אני, אתה ואת, כל העולם כמעט. אז למה לא כל יום שבת? אז למה לא כל יום שבת? כל יום שבת. בואו נשאל את אמא, מה היא בישלה לכבוד שבת קודש? מה בישלת אמא? איזה אוכל אחד? איזה אוכל אחד לכבוד שבת? ספרי לנו. בואו נשאל את אבא. אבא, איזה אוכל אתה אוהב שאמא מכינה לשבת? איזה אוכל? חלה. חלות, ומה עוד? שגף. מה עוד? מה עוד אתה אוהב שאמא מכינה לכבוד שבת? לחשוב טוב. גילי, מה אתה אוהבת שאמא שלך מכינה לכבוד שבת? מה? דג. שרה, מה את אוהבת שאמא שלך מכינה לכבוד שבת? תני לשבת טוב, כמו אבא. שב יפה. גם חלב וגם ניצן אבים. יעלי, מה את אוהבת שאמא שלך מכינה לכבוד שבת קודש? נו? יאירי, מה אתה אוהב? שניצל ו? תניח. אני לא אמרתי. כן, מה אתה אוהב שאמא מכינה לך לכבוד שבת? למה? אוהב נקניקיה זה לא אוכל של שבת, אני לא חושבת שאמא שלך עושה נקניקיה. כן? טוב, היא בטח מאוד מיוחדת. ואת? מה זה? ואת? אמא מוכנה כבר להדליק נרות של שבת? התקלחתם? יאללה, בואו ניכנס למקלחת. אנחנו קופצים למקלחת את הראש נחפוף, את הבטן, ואת הרגליים לאמבטיה, ולנגב, ולשושף, ואת העיניים ואת הפנים, לקחת את המים ולשטוף את עצמנו, לקחת את המגבת ולנגב, ועכשיו מיד לקפוץ מן האמבטיה, לקחת את החלוק מגבת או מגבת, ולהתחיל להתלבש. את הבנים יושבים כרופיה ולובשים וללבוש את המכנסיים, ולשים את הכיפה, לקחת מזרק וסרק יפה, להסתכל בראי, וואו, אני מוכן לכבוד שבת. אמא רוצה להדליק נרות של שבת. אמא רוצה להדליק את הנרות של שבת. אמא מדליקה נרות שבת. אמא מדליקה נרות שבת. מדליקה את הנרות, עורכת שולחן, אמי היקרה. מדליקה את הנרות, עורכת שולחן, שבת. חיבוק לאמא, קח אותך, נאהב אמא, קח אותך נאהב. עכשיו את אבא, קח אותך נאהב. אבא, קח אותך נאהב. כל הילדות עומדות אחת, שלוש, לכסות את העיניים. רק אבל לא לכסות. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו ויהימה להדליק נרות של שבת קודש. הדלקתי והוא נכבה בגלל המסגד. אבא רוצה ללכת לבית הכנסת. אבא, מי היום הבן שלך? בוא נראה מי הבן היום. היום התור של דביר להיות הבן. קח את הבן שלך. אבא הולך
לבית הכנסת, הבן הולך לבית הכנסת, אבא הולך לבית הכנסת לכבוד שבת קודש. בבקשה לפתוח סידורים. לך דודי. לך דודי לקראת קלה, בני שבת לקבלה. לך דודי לקראת קלה, בני שבת לקבלה. לא שומעת את כל הילדים. לך דודי, לך דודי לקראת קלה, לה לה לה, בני שבת לקבלה, לה לה לה. לך דודי לקראת קלה, מוריה, בני שבת לקבלה. אדונו אשר מלך בטרם קודש נברא, לעת נצח בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. שבת שלום ומבורך, שבת שלום ומבורך, שבת שלום ומבורך, שבת שלום. בוא תביא את הסידור איתך. ללכת, לחזור מבית הכנסת. אבא חוזר מבית הכנסת, הבן לאמא חוזר מבית הכנסת, שבת שלום לאבא, שבת שלום לאמא, שבת שלום, שבת שלום